הזוהר הקדוש דף היומי, שיעור למתחילים, אנחנו לומדים היום עמודים ד' עד ו' בבראשית כרך ג'. אנחנו בלימוד על ההיכלות. מה זה היכלות? סוגי תודעה של האדם, לשם האדם צריך להיכנס. כאשר אדם עושה עבודה, הוא עובד דרך עולם הזה, דרך המקרה. והוא צריך להיכנס, לאחר שהוא פועל את המקרה, הוא צריך להיכנס לסוג של תודעה. בסוג התודעה הזה נמצא, הוא נקרא היכלות. ההיכלות האלה הם סביבות פעולה, דהיינו מרחבים תודעתיים של האדם. המרחבים התודעתיים האלה נמצאים בבית מקומות. יש תודעה כזו שקשורה או קרובה לעולם הזה, ויש תודעה שהיא לגמרי מחוץ לעולם הזה. יש פעולה כללית שכאשר אדם חי בעולם הזה ממש, בעולם הזה זה אומר שהוא נמצא בתוך תודעה של זמן ומקום, התודעה של זמן ומקום משותפת לתודעה שהיא מעבר לזמן ומקום. ואז הפעולות שלו בתודעת הזמן והמקום, כשהן לוקחות בחשבון שיש מעבר לזמן ומקום, ופועלים בזמן והמקום כדי לגרות וכדי להשתתף עם אותם תודעות, על פי החוקים שלהם, מעבר לזמן ומקום, אז הם יכולים לקנות בנפש את סוג התודעה הזאת ולבנות אותה לאט לאט. דוגמה פשוטה. אדם נותן מתנה לחברו. התודעה הגשמית, אני צריך להעביר עכשיו חפץ ממני לראובן. ראובן הוא חברי. התודעה הרוחנית, אני צריך לאהוב את ראובן. אותו אחד, נגיע לה, מה זה אחד האהבה? אחד האהבה אומר שעכשיו אם הכנסתי לעצמי את סוג התודעה הזאת וקניתי את התודעה הזאת, כשאני אתפטר מהגוף, דיינו מהמעשה, ואני אהיה לבד עם עצמי, במחשבות שלי, בהגיונות שלי, בלב שלי, בנפש שלי, אני אוהב את ראובן. זאת אומרת שקניתי את נקודת ההיכל הזאת. ואז כשנפטרתי מהמעשה, אז אני אהיה בהיכל הזה. אבל אם לא פעלתי את זה, אז אני לא אהיה בהיכל הזה. ואז יוצא שהמקרה בנוי כמו כלל העולם שלי, וכלל העולם שלי הוא כזה שכאשר אני פועל בעולם שלי כל החיים, 70 שנות חייו של האדם, אם בגבורות 80 שנה וכן הלאה, כל חייו של האדם, אם הוא חי, אבל בצורה שהוא קונה תודעות, היכלות של עולם האמת, אז כשהוא נפטר, הוא עולה להיכלות הללו. ההיכל הראשון הוא היכל היסוד. וככה יש היכלות עד היכל הבינה, שקונה את היכל הבינה, מיד עובר להיכלות של בינה. כי יש שתי סוגי היכלות. גן עדן התחתון, ששם יש היכלות, וגן עדן העליון. אז מה זה גן עדן? סוג של תודעה שהיא מעבר לעולם הזה. מי שמאוד קשור לתודעה של העולם הזה, ולא קנה תודעה רוחנית, לא ייכנס לגן עדן. דהיינו, לא ייכנס לסוג התודעה הזה, שרק שם יש את ההערה של הבורא יתברך, שנותן לאותם נשמות שמתפטרים מהעולם הזה. אם לא, אז הוא נכנס לגיהנום. מה זה גיהנום? המקום שתודעת העולם הזה שולטת, רואים את האור של עולם הבא, אבל לא יכולים לקבל ממנו כלום. רק מתחננים, מבקשים, תוריד ממני את העולם הזה, תוריד ממני את התודעה הזאת, אז שורפים אותו. כי השריפה היא הכליה הגדולה ביותר שקיימת, לכן שורפים לו את אותה סוג של תודעה של עולם הזה. וזה רוצה לספר לנו פה קצת על סוגי התודעות שצריך לקנות. ותראו איזה יופי, מה הזוהר נותן לנו, איזה מתנה. בוא, אני רוצה לספר לך, כשאתה עושה מעשה, לאיזה תודעה אתה צריך לכוון את עצמך. יש דבר נפלא מזה? מה רבי שמעון, זה כמו מתנה נתנו לנו. עכשיו זה מונח לנו כאן, ואומרים לנו, בוא תלמד את זה. בוא נלמד את זה ביחד. אומר ככה באות ה'. אומר ככה באות ה'. אדם הראשון נגרש מגן עדן. דהיינו, מאותה תודעה רוחנית, שכל תפקידו לעבוד את השם. ואז התקין אותם הקדוש ברוך הוא את ההיכלות האלו בגן עדן, לא הרס את גן עדן, רק הוציא את אדם הראשון והתקין שם היכלות היכלות. דהיינו סוגי תודעה שדרכה עובדים את השם. מה זה עובדים את השם? דרכה מתקשרים להשם. למי? לנשמות הצדיקים. להשתעשע עמהם. בזיו יקרו העליון קראו אליהם. מה זה שעשוע? אור חוכמה.
שעשוע או חוכמה. מלשון יהושע, שהוא מבחינת גוף, על גוף מקבלים אור חוכמה. זה נקרא שעשוע. וישוע היה תמיד על אור חוכמה, על בחינת גוף, כמו בפורים. זה שעשוע היה מלך. והוא רוצה לתת להם את האור, אז התקין להם את ההיכלות. וכל אחד מהיכלות האלו נתקן כן של מעלה של בינה. זאת אומרת, יש היכלות של מלכות ויש היכלות של בינה, שזה שתי צורות של מחשבה. המחשבה של מלכות היא מחשבה של גוף, של נפש. או של רצון לקבל. יש מחשבה של רצון להשפיע. המחשבה היא יותר גדולה כשהן מצטרפות יחד. מתחילים מהמחשבה היותר נמוכה, שהיא החלות של המלכות. אבל הן נכללות זו בזו. רצון לקבל זה לא תודעה גשמית. רצון לקבל, הכוונה, רצון לקבל רוחני. אות וו. ועוד ואב אומר לנו שהאחל הראשון, כאשר כל אחד ואחד כזה מסודר בצורה של גר ובק, שנקרא מדורים והחלות, יש ביניהם הופכיות, גם נראה בהמשך, שהמדורים הם אותם פרטים שמביאים לתפיסת האחל שהוא גר, לתפיסת אותה תודה. זה כמו הגיונות, הפרטים שפועלים כדי לתפוס את אותו כלל של אותה תודה שאותה קונים. לפעמים צריכים לעשות הרבה מאוד פעולות כדי להגיע לאותה תודה. ההיכל הראשון הוא היכל היסוד. יסוד שבמלכות. למה יסוד שבמלכות? כי ההיכלות הראשונים שמדברים עליהם זה של מלכות. ההיכלות האלה, בגלל שהן דומות לבינה, אומר, המקום שנתקן למטה להיות כאין של מעלה, שנתקנה למטה במקומה להיות כמו בינה, וכבר עמדו בזה החברים, שמחוקי הגן עדן הוא, שתהיה כל הבחינות שבה, כמו שהן בסוד העליון. דיינו בבינה. ובחינת מלכות למידת הדין לא תהיה ניכרת שם כלל. ואין העין שולט בה. למה? כי הפרטיות לא מגולה שם. הפרטיות גנוזה. כי היא נגנזת בפנימיות, דהיינו, היא לא באה לידי ביטוי שם. כי נקודת המלכות נגנזה בפנימיות ואינה נראית, ורק נקודת דמיונת הרחמים נראית בה. אבל זה בשיטה אלפי שני. לאחר שיטה אלפי שני, אפשר יהיה להשיג גם את הנקודה הפנימית הזאת. בינתיים היא מוסתרת, זאת אומרת שיש גם גן עדן לשיטה אלפי שני. וכל הגן עדן בהיכלות שאנחנו מדברים הוא מצד שיטה אלפי שני. בגן עדן, אחרי גמר תיקון, יתאחדו הגנים ויהיה גן עדן אחד גדול, שאפשר גם את אותה נקודה פנימית לפעול, והוא לא יתאחד עם עולם הזה כמו שחושבים בכל מיני מקומות. לא יהיה עולם הזה יותר. אומר, חוץ מנשמות הצדיקים להיותם חקוקים למעלה ולמטה, דיינו שהם נשלמים, הן מבינה והן ממלכות, הם ראויים להשיג את נקודת המלכות. ולא עוד אלא שמשיגים על ידה להסתכל בסוד ריבונם, או להתענג בתענוגים עליונים, אבל זה נכון רק לגבי נשמות מיוחדות, כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו בניהו בן יהוידע, אותם שהשיגו כבר את צמצום א'. דיינו, התגברו, עלו מעל צמצום ב', יכלו לאכול חרובים, מעולם החרובים, מזד הבינה שנשבר. עוד זין אומר, ואלו המשיגים את המלכות שבהיכלות, הם הצדיקים אשר לא החליפו את כבוד ריבונם באלוהים אחרים. מי זה אלוהים אחרים? תפיסת העולם הזה. אלוהים אחרים זה אותו פסל שהאדם סוגד לו, שרוצה את התמורות שלו בעולם הזה במקום בעולם הבא. בתודעת העולם הזה במקום בתודעת העולם הבא. מה שמעניין אותו שיהיה לו החומר ביד ולא הנקודה הנפשית שבאותו חומר. ואז הוא מחשיב את החומר. מחשיב את המעשה ולא את המעבר למקרה. את המקרה ולא את המעבר למקרה. לכן הוא אומר, סוד האמונה, דיינו של המלכות, הוא שהמשיגה זוכה להידבק בריבונו ולירד ממנו תמיד, ולא יסור לימין ושמאל.
מה זה לא ללכת אחרי אלוהים אחרים? אומר, מי נקרא אלוהים אחרים? מי נקראת אלוהים אחרים? היא אשת זנונים. כמו שאומר, בפרק ז' במשלי. שמשום זה כתוב לשמורך מאישה זרה. מה זה אישה זרה? סוג של רצון שהוא זר לתודעה הרוחנית ורוצה רק את התודעה הגשמית. והיא עומדת על הפתח. והיא אומרת, האיש נסע מזה. אנשי קדם נסעו מזה. הלכו דותיילה. ואם אדם מחפש את אותו תודעה רוחנית, את אותה אהבה, את אותו קשר עם הבורא, אז הוא חייב להישמר מאישה זרה. חייב להישמר מאותה תודעה שמבקשת ממנו לחיות את מציאות העולם הזה. שהיא נקראת נוכריה. לשמוכה מאישה נוכריה, אמריה החליקה שבחלקות לשונה, כמו הנחש, מסיתה אותנו לחיות חז ושלום את העולם הזה. כאילו הוא הדבר. כאילו המקרה הוא החשוב ולא המעבר למקרה. ואין אדם זוכה לכל זה, אלא על ידי המלכות. בבחר מעלה צדיקים אלו המשיגים אותה גדולה מאוד, את אותה אמונה על ידי המלכות. וזה סוד שאמרו צדיקים ניזונים בזרוע. ושאר בני אדם אינם יכולים להשיגה, כי למידת הרחמים הם צריכים. בבחר נגזם את אדם בפנימיות ואינה נראית. ורק נקודת למידת הרחמים מגולנת בה, לכן רק הצדיקים באמת יכולים לזכות לאותה נקודה פרטית של המלכות, שהיא מעבר לצמצום ב'. עוד אומר שבהיכלות אפשר להשיג רק את ה... הם מחולקים לשישה. חגת נהי, חסד גבורה, תפארת נצחון יסוד, והיכל הזין אין השגה שם. והם מחלים לעשר ספירות. איך עשר? היכל הראשון או היכל היסוד. כולל בתוכו גם את המלכות. והיכל האחרון העליון הוא היכל הבינה, והוא כולל את כל הגם. פה מתחילים לברר את היכל א' שהוא היכל היסוד. ההיכל הזה, שכמו כל שאר היכלות עומד בסוד בינה, בסוד התודעה העליונה, למה הוא עומד כך? כי הוא זה שקולט את הנשמות הצדיקים שיוצאים מעולם הזה. כאשר נשמת הצדיק יוצאת מעולם הזה, מתודעת העולם הזה, דהיינו נפטרים לעולמם, והוספנו ואמרנו, אפילו נפטרים מהמקרה, עזבו את המקרה, באו למעבר למקרה, יש אחד שאני יכול להיכנס אליו, אם אני יודע לעזוב את המקרה. אם אני לא יודע לעזוב את המקרה, אני לא יכול להיכנס לתודעה כזו. כי אני טמון מאוד במקרה. אז הם נכנסים תוך היכלות, אלו אשר בגן עדן התחתון, ויושבים שם כל אחד ואחד, כל אותו הזמן שהנשמה צריכה לשב שם. כמה זמן היא צריכה לשבת שם? עד שהיא מתפטרת עוד מהשאריות של עולם הזה שבה. וכשהיא חיה את אותו בחינה, אז היא עולה למדור הבא. אחרי שהיא נפטרת מהעולם, אותה נשמה, היא לא יכולה להיכנס, לעלות למקומה לגן עדן העליון. למה? כי צריכה להיטהר מבחינת הגוף שנתרשמה בה. וגן עדן העליון הוא גן עדן מבחינת אהבה, גן עדן התחתון מבחינת טהרה. אז צריכה להיטהר קודם. יש טהרה גם מוקדמת מעבודה זרה, יש טהרה אפילו שהיא כבר כמעט מקודשת, אבל צריכה עוד להיטהר כדי להיכנס לגן עדן העליון. באותה את אומר לנו, בכל אחד ואחד מגן עדן התחתון, יש צורות כמו של למעלה. ולכן עצם העבודה בגן עדן התחתון מכשירה את האדם, את הנשמה לגן עדן העליון. מכיוון שיש יחס משותף עם הגן עדן התחתון, כי אם זה כנגד, לא כנגד, אבל זה כמו דמיון אחד לשני, כי יש התקללות ביניהם, אז היא יכולה להיכנס שם, להיות שם גם מצורת הבינה.
בגן עדן התחתון מתלבשת הנשמה בלבושים שדומים לעולם הזה. לא מגוף גשמי, אבל דומים לעולם הזה, שידיים, רגליים, עיניים, אוזניים, אבל מלבושים של תודעה רוחנית. ומתענגת שם מאורות השם. כשמגיע הזמן, דיינו התיקון שלה, לעלות לעולם, למקום העליון, כמו שהיא צריכה, עד שתפסוק ממנה כל התרשמות מבחינת הגוף שהתלבשה בה בעולם הזה. זאת אומרת שגם כשאדם נפטר, יש לו עדיין רושם של עולם הזה. והוא צריך להיפטר מהרושם של עולם הזה. דיינו, פעלת מקרה, ואתה צריך להתפטר מהתפיסה של המקרה, ולעלות למעבר למקרה. הנשמות של הגרים, אומר באותיות, הם הנשמות שנמצאים במדור הזה, והן נכנסות שם להסתכל בכבוד העליון, והן מתלבשות שם בלבוש של אור המאיר ולא מאיר. מה זה האור הזה? ואיך להבין את היכל היסוד הזה, שהוא מוקב מאבן טוב וזהב, שאורות הימין מכונים אבנים טובות, ואורות הזהב הם מצד השמאל, זה נלמד בעזרת השם בשיעור הבא, ונראה, נסכם את היכל היסוד, איזה סוג של תודעה הזאת. מי נמצא שם? איזה מצב, באיזה מצב, באיזה מקרים אתה צריך להביא את עצמך לתודעה הזאת. כי אנחנו רוצים להרוויח מהלימוד הזה, להבין איזה סוגי תודעות קיימות. ואנחנו רוצים ללמוד איזה מקרים אני אפיל תודעה של אהבה, של ידידות, של גירות, שאני צריך לגייר משהו. וכל תודה ותודה כזאת היא, אני צריך לראות מה אני רוצה להשיג. אולי יש מקום של עוצמה, מקום של קידוש השם. כל מקום, אנחנו נראה מה אנחנו צריכים, איזה סוג של תודה. ננסה לשאר את זה גם למקרים, ונלמד איך לעבוד בחיים דרך, כדי להשיג את התודעות האלה. כי מי שמשיג את התודעה הזאת, הוא זה שזוכה להיכנס בעזרת השם לגן עדן, ולחיות את הקשר האמיתי עם הבורא. עד כאן היום, תודה רבה.